בוקר טוב, שלום, יום חמישי, הנה, כבר סוף השבוע, ממתין לנו מאחורי היום, הזמן פשוט טס, אין מה להגיד. אבל אנחנו אתמול דיברנו, אנחנו ממש לקראת סוף השנה, לא רק סוף השבוע, ודיברנו אתמול על תחלי שנה וקללותיה, שהיינו ילדים, היינו כמובן מתבלבלים או מתבלבלים בכוונה ואומרים, כן, תכלשנה וברכותיה, והיינו אומרים את זה בצחוק. אבל בהחלט אני רוצה רגע לדבר על האפשרות לסיים גם איזושהי קטגוריה של ברכות. על מה אני מדבר? יש בקרב אחינו שומרי המסורת, או מי שהולך לבית הכנסת, יש איזה מין דיבור כזה, יש איזה מין ז'רגון כזה, להגיד בסוף, אם זה דרשה, או זה אמירה, או משהו, זה שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, אמן. כאילו שיש איזושהי תמה שבסוף החיים המוכרים לנו, ייבנה בית המקדש, זה יהיה סוף כל הימים. זאת אומרת, פה כל הזמן מתערבבים כל מיני חצאי אמונות מכאן ומכאן, אבל יש איזה מין תמה כזאת שבסוף, לא השבוע, לא השנה, אלא בסוף כל הימים, כל השנים, אם יש דבר כזה, מחכה שם בית מקדש, בית המקדש השלישי, מחכה שם משיח, מחכה שם עבודה, ו... חרם על כל הכבשים והעיזים וכל אלה שמעכשיו, שעד עכשיו נהנו מחיים טובים, ומעכשיו האלך שלא נדע. וכמשפחה של כהן, כמובן תמיד רתקה אותי האפשרות הזאת שהדבר הזה יקרה. ואני חושב שכדאי לברך שזה לא יקרה. לא, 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 לא בגלל החיות, תמיד טוב, צער בעלי חיים, אבל בעיקר כדי לראות איך בהיסטוריה, כן? הרצון או הכוונה או התכנון או הבנייה של בית המקדש יצרה פורענות יותר מאשר טוב. וחלק מהדבר הזה כמובן קשור, לא רק קשור למצב הפוליטי המאוד מאוד בעייתי, כן? אלא בכלל לרעיון של היהדות שחוזרת עכשיו ברגרסיה אחורה. אחרי שהשתחררה פחות או יותר מ-1170 שנה של דת שקשורה למקום, לפולחן שקשור למקום ולהעלאת קורבנות, מצליחה סוף סוף היהדות בגרסה הזאת, אור לגויים, לספר את הסיפור של המונותאיזם והאמונה של האל האוניברסלי שלא קשורה למקום והריגה של בעלי חיים. לחזור עכשיו אחורה, 2000 שנה אחורה, רק בגלל שזה הרעיון. ואפילו החכמים עצמם, אפילו חז"ל עצמם, הבינו שהזמן הנכון לבנות את בית המקדש הוא באחרית הימים. ואחרית הימים זה צורה להגיד, אף פעם לא. כמו שאמא שלי הייתה אומרת, אמא מתי זה אחר כך. אבל כשאת אומרת אחר כך זה לא יקרה אחר כך. מכירים את זה. זה תשובה של האימהות, אחר כך. אבל אנשים, יש לא מעט אנשים שלקחו את האחר כך הזה ליעד. ולא רק שלקחו את הדבר הזה, אלא גם מנסים לקרב אותו. ולטובת הדבר הזה אני רוצה לדבר על שני אירועים שקשורים בניסיון להקדים את האחר כך הזה ומה הייתה התוצאה. לא הרבה יודעים, אבל אחרי החורבן הגדול ב-70 לספירה של בית המקדש השני, כן, הוא נבנה אי שם ב-520, או היסודות שלו, 520 לפני הספירה, כן, חזרה שבי ציון, הצהרת כורש, ונחרב ב-70, זאת אומרת 570 שנה, אולי 590 שנה של קיום בית המקדש. אגב, היה גם בית מקדש פרללי, לא בארץ ישראל, נדבר על זה יום אחד. במצרים, גם הוא לגיטימי, ואפילו החזיק מעמד שנתיים יותר מבית המקדש. כל מקרה.
בית המקדש הזה בירושלים, אחרי שהוא נחרב ב-70 לספירה, ואחרי שנעשו הניסיון הראשון to rebuild it, לבנות אותו מחדש, כמובן נעשה 60 שנה מאוחר יותר על ידי האדם הזה שדיברנו עליו, שמעון בר קוסבה, שהיה כנראה משפחה של כהנים, וכבר טבע מטבעות, ויש עדויות לזה שחזרו הקורבנות. כלומר, שהוא כבר כמעשה שווה ציון, הקים מזבח והחזיר את הקורבנות לקראת בניית בית המקדש השלישי. זה לא קרה. זוכרים איך זה נגמר? זה נגמר בנפילת ביתר, זה נגמר בתשעה באב, זה נגמר בדיזאסטר. זה נגמר באסון נוראי. השלטון היהודי, האוטונומיה היהודית בארץ ישראל, נפלה אחרי מרד בר כוכבא, והיינו צריכים פה לחכות למות הגור ב-1967, כדי להיכנס חזרה כריבונים לעיר העתיקה, לירושלים המקורית. אבל זה, בזה לא נגמר העניין. 200 שנה אחרי זה, 200, כן? לא 200 שנה אחרי זה. באימפריה הרומית, כן, מה שבשנת 70 עוד היה התחלה של הקיסרים, כן, יש לנו את נרון קיסר ואחריו את אספסיאנוס, בשנת אי שם ב-320 לספירה, עולה אדם חדש, חייל, לשלטון הקיסרי אחרי מלחמות, שקראו לו יוליאנוס. ויוליאנוס הזה מגיע בתקופה ש-20 שנה לפני כן, 30 שנה לפני כן, הכריזו על האימפריה הרומית. הקיסר שהיה אז קונסטנטינוס הכריז על האימפריה הרומית כנוצרית. הנוצרים שפעם נרדפו בימים של נרון קיסר, שהאשים אותם בזה שהם שרפו את רומא והוציאו אותם להורג בכמויות, 200 שנה אחרי זה הופכים להיות הבעלי בית של האימפריה. והיוליאנוס הזה שעולה אחרי זה מבקש להחזיר את הגלגל אחורה, טוען שהנוצרים, מבטל את כל ההטבות, מבטל את הכל, מבטל את הפולחן, מבטל הכל. ובחלק מהביטולים האלה הוא נושא את פניו ליהודים, והוא מבקש לבנות ליהודים בארץ ישראל את בית המקדש. עכשיו, זה לא סתם סיפור, זו אמת, זה עדויות שנכתבו ונמצאו גם במקומות אחרים, והוא לא רק חשב על זה, אלא גם התחילו לבנות את זה. יש לנו עדויות על כך, על המקדש של יוליאנוס, שבונה בירושלים, שמביא לפה מהנדסים, והיהודים, 60 יהודים, אנשים מהנדסים יהודים, או אנשי עובדים יחד עם האנשים של הקיסר, ומקימים את היסודות של בית המקדש השלישי. וביוני של אותה שנה קוראים שני דברים. אחד, באופן מסתורי מאוד, מתרחשת רעידת אדמה בכל הארץ, בכל המזרח התיכון, שהורסת את היסודות של בית המקדש וקוברת את ה-60 אנשים שעבדו עליהם, אולי 600, לא יודע כמה, אבל המון אנשים. כל האנשים של התקופה הזאת ראו באירוע הזה לא רק מזל רע, אלא סימן של האלוהים שהוא לא רוצה את הדבר הזה. ובהמשך אותו חודש של רעידת אדמה, יוליאנוס מת במלחמה. יוליאנוס הכופר, הם קוראים לו החברים הנוצרים שלנו באוגוסטה היסטוריה, יוליאנוס הכופר, אנחנו קוראים לו יוליאנוס החבר, אבל החבר הזה נעלם. 300 שנה מאוחר יותר, מגיע, מכובש את ארץ ישראל, מלך פרסי, פרטי צריך לומר, אבל מהמשפחות הפרסיות הוא כובש את, הוא מגרש את הרומאים מכאן. כבר הרומאים כבר לא קיימים, זה 600 לספירה, זה 610 לספירה, זה כבר הביזנטים, זה הצורה הנוצרית הכבדה של הרומאים. זה, בשלב מסוים האימפריה הרומית הפכה להיות צד אחד מערב, סליחה, וצד אחד מזרח, והצד המזרחי נשאר ביזנטיון,
ובראשו עומד הקיסר או קיסרית, והמערב הפך להיות מדינות, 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 כל מיני ארצות כאלה שנשלטים על ידי רוזנים, וזה נורא מעניין ההתפתחות של אירופה, אבל לענייננו כאן, בארץ ישראל, הביזנטים מובסים מהפרסים, על ידי הפרסים, ומי שכובש את ירושלים, זה אחד מהמלכים הגדולים של פרס, שפור קראו לו, והוא מציע ליהודים שעזרו לו במלחמה, כי בבל הייתה חלק מפרס, לבנות לבית המקדש. עכשיו מתחיל סיפור, היהודים שכבר 600 שנה לא ראו בית מקדש, מתחיל ויכוח, כן צריך, לא צריך, כן צריך, לא צריך, מדוע כן, מדוע לא, תביא תוכניות, תביא זה. אחרי שנה באו למלך ואמרו לו, טוב אדוני, יאללה, יש פה, אנחנו מוכנים. אבל אז כבר היה מאוחר מדי, כי אחרי שנה המלך הפרסי תייאש מהיהודים ומהוויכוחים שלהם, והחזיר במסגרת הסכם שלום עם הביזנטים את ירושלים לנוצרים. העובדות ההיסטוריות הם שגם כשהייתה האפשרות ויתרו עליה, ואם לא ויתרו עליה, אז האלוהים בכבודו ובעצמו בכוחות הטבע אמרו לאנשים, מה שאמא שלי הייתה אומרת לנו כשהם אומרים, מתי אנחנו נרד, מתי אנחנו נרד? אחר כך, אחר כך, לא עכשיו, אחר כך. היום הוא חמישי, מחר שישי, נספיק לדבר כמה דברים חדשים. שלום.